יופי. נשיפה. להימתח כלפי מעלה. תודה. עוד פעמיים. שאיפה. לכפוף ברכיים. נשיפה. שאיפה. נשיפה. אחרון. להפוך כפות ידיים כלפי מעלה. להתארך. ולשחרר. מצד לצד. יאללה, לכפוף ברכיים, לנער את הידיים. מי שמתאמנת, סמנו לי, שאני אדע שאתם איתי. עוד טיפה. הפ. 3, 2. בואו נשאר בצד אחד, נפתח וחזק, רגליים ארוכות, שאיפה, נשיפה, ונשחרר שוב. עוד 4. צד שני. נשיפה. האחרון. לפתוח. ידיים ארוכות, שאיפה. גוף ארוך, נשיפה. פעם אחרונה. לפתוח, צד שני. פיתול רק בפלג גוף העליון. שאיפה. נשיפה. ולעלות למעלה. ידיים מאחורי הראש, שאיפה, נשיפה. לסגור, מרפקים, נשיפה. יש לי פיתול לצד שמאל,
אמצע, לסגור. עוד פעם, פיתול לצד שני, אמצע, לסגור. להכניס סנטר בעדינות עם הצוואר. כל אחת עושה מה שהיא יכולה. קצת לאסוף את הפופיק פנימה. שאיפה ונשיפה. רק פה. לפתוח בית חזה למעלה. ולסגור. לפתוח בית חזה. ולסגור. עוד פעמיים. עוד אחד. להישאר כאן. ראש נשען אחורה על הידיים. נשיפה. לשחרר את הידיים. roll down. לאט לאט. חוליה וחוליה. הגעתי למטה. אני לוקחת שאיפה, נשיפה. חוליה וחוליה עד למעלה. עולה. על הגאונות. נשיפה. לעבוד עם הנשימות. כל פעם אני מנסה להגיע קצת יותר לרצפה. פותחת את החוליות, אחת אחרי השנייה, שאיפה. עוד פעמיים. לאסוף את הפופיק, לאסוף סוגרים. להתעגל, זנב כלפי מעלה. עוד פעם אחת, שאיפה. נשיפה. סנטר. חוליה כחוליה. בואו נחזיק למטה 3 נשימות. אני מחזיקה. נצח פנימה. עוד שאיפה אחת. חוליה וחוליה. עולים. יופי, אנחנו ממשיכות. פתיחה. זה מין סייד סקווט קטן. אוקיי? רגל אחת כפופה, גב ארוך, ולצד השני. גב. לפתוח. טוסי קצת אחורה. סייד סקווט. רגוע, סוגרים. עוד טיפה. משקוב. 3. יופי. עוד 2. אנחנו נוסיף לזה כל פעם קצת. אוקיי, בואו ניקח לצד שמאל. ניקח לצד ימין, נעלה פה על הבעונות, שאיפה נשיפה, ונרד לסקווט רגיל. אוקיי, שוב, סייד סקווט, נעלה על הבעונות, לאסוף מהפופיק, ומכאן לסקווט רגיל. ברכיים די סגורות, אוקיי? וחזרה, let's go. 1. שני, אפשר לפתוח טיפה פיסוק. סקווט, נמוך, וחזרה, גב. נשדל אחורה, אורך, סקווט. שוב. תוסיף אחורה, לאסוף את הפופיק. נשיפה. עוד אחד כזה. גב. לסקווט. מהשלב של הסקווט, מיישרת רגליים, חוזרת חזרה לסקווט. מיישרת אורך ארוך, גב ישר. חוזרת חזרה. 2 more. זנב חזק למעלה. מבט לקרקע. עוד אחד. חזרה ועולים. שוב מההתחלה. סייד. again. לעלות על הבעונות. לסקווט. פתחתי ליישר רגליים. חזרה לסקווט ועלייה. בסדר? הבנו את הקומבינציה הקטנה הזאת? סייד. על הבעונות. אורך. סקווט. לפתוח. מבט לקרקע. חזרה לסקווט. עולים עוד פעמיים. כמובן שנשלב כאן פלנקים, אז מיד נוסיף את זה. יפ. אחרון. לרדת. הכל צריך להיות מאוד ארוך, מאוד למעלה.
מאוד מתוח. לפתוח מבט לקרקע, להישאר כאן. יש, להניח ידיים. רגל רגל, לאחור לפלנק. יש לי? רגל ימין באה אליי. פתחתי. חזרה. רגל שמאל באה אליי. פתחתי. חזרה. לקפוף את הברכיים טיפה אחורה, ניטור קטן, ועלייה. שוב, מההתחלה. הופ. צעד. קצת אני מעלה פה את הדופק בגלל הקומבינציה. גב הראש. למטה לפלנק, רגל רגל, לאחור. ימין בא אליי, פתחתי. הופ. שמאל בא אליי. לפתוח. לקפוף ברכיים אחורה, ניטור, ועולים. יאללה, פעם אחרונה. הופ. גוד. לעלות. סקואט. לפתוח. הופ. סקואט, פלנק. רגל רגל. פלנק סייד, לפתוח, חזה. הפה. רגל שנייה. יש, להישאר כאן בפלנק. אוקיי? פירמידה. וחזרה. פירמידה. ראש פנימה, מרפקים טיפה לקפוף. לדחוף עם הידיים את הרצפה. עקבים אחוריים שופים לגעת בקרקע. מי שקשה לה מכופפת את הברכיים קצת. אוקיי? אני רוצה זנב חזק למעלה. יד לרגל נגדית לפלנק. יד לרגל נגדית. בואו ניתן עוד 8. קשה, נחים. בכל תרגיל. לא למהר. לאסוף את הפופים. 3. 2. 1. פירמידה להחזיק. לקרב מעט את הרגליים. ראש בין הידיים. אני נושמת 3 נשימות עמוקות. קשה לי, מרימה עקבים טיפה. זנב כלפי מעלה. עוד טיפה. קפוף מרפקים. לקפוף ברכיים, ניטור קטן קדימה. רולה, חוליה וחוליה. יש, נחזור לקומבינציה הזאת עוד מעט. תנוחו. ברך ימין. מותן עולה יורד. מותן עולה. יורד. מפה. הכל צריך להיות בקור פילאטיס הזה עמוק, מבפנים. תנועות יחסית איטיות, אבל אני אוספת את הכל מבפנים. יורדת. לצמוח כלפי מעלה. פובו. טוויסט, כמו ריקודי בטן. תמור. עוד אחד. להחזיק, לקחת את רגל ימין לאחור ולעלות חזרה. שוב, לאחור ולעלות חזרה. שימו לב לברך הקדמית, היא צריכה להיכנס פנימה, לא לתת לה לקרוס, אוקיי? ולעלות חזרה. סיבוב במפרק הירך וחזרה. עוד טיפה. לצמוח. לצמוח, סוגרים. למשוך מלמטה את הגוף, בתוך מרכז הכובד. עוד פעמיים. פיתול. עוד אחד. יד, ובואו נחזיק שם למטה. תכניסו את הברך, רק פיתול בגב וחזרה. 4 כאלה. 3. ברכיים כפופות נמוך. 2. עוד אחד. חזרה. ולמשוך. רול דאון. לשחרר גם. רול אאוט. עוד פעם אחת. רול דאון. רול אאוט. לפתוח. להוריד חגורת כתפיים. ברך גבוהה. רק סקוויז עם המותן. כאן יש לי טוויסט בבטן, אוספת פופיק לתוך הגב, מרימה מפרקים. יש.
עוד 4 חזרות. חזק. חזק. מהפופיק למותן. עוד פעמיים. הופ. עוד 1. להחזיק. ויש לי כאן. סיבוב מפרק ירך. ירידה וכניסה של הברך. הופ. צמיחה כלפי מעלה. שוב. סיבוב מפרק ירך. ירידה. כניסה של הברך. עלייה. יאללה, עוד טיפה. עם הכוח של הרגליים. קשה לי, אני לא חייבת לרדת ללאנץ'. אני יכולה רק להניח את הרגל בפיתול מאחורה, ואז לעלות. בכלל לא חייבים לרדת ללאנץ' הזה. עוד פעמיים. מפרק ירך. אחרון. נשארים שם למטה, או למעלה. איפה שנוח לכם. ברך נכנסת. טוויסט. אליי. גב ארוך. עמוד שדרה מתוח. פופיק. אורך. 2 more. last one. להכניס את הברך, לא לשכוח. אליי. ולשחרר. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. תקחו פיסוק טיפה יותר גדול. רדו לסקואט. אוקיי, טוסי קטנים סקואט. ידיים קדימה. אני רוצה שתסגרו את ימין על שמאל ותפתחו. סגרו שמאל ימין, לפתוח. קצת עבודת כוח רגליים, טיפונת. ברכיים טיפה החוצה. זנב אחורה. עורף ארוך, לסגור, לפתוח. רק עוד 8. קצת עובדים, אני יודעת, קשה לי. טיפה עובדים, טיפה נחים. קשה לי, אני עולה למעלה, אני עושה את זה יותר גבוה. פחות מאמץ לרגליים. אוקיי? יש לי עוד 4. פעמיים. עוד 1. יש. לשחרר. roll down. roll up. זוכרות ההתחלה? side squat. let's go. side. לעלות למעלה. לסקואט. לפתוח. ארוך. יורדים לפלנק. יש. בטן בפנים. רגל אחת באה אליכם. יד פתחה. יד קדימה. יד פתחה למעלה. יד קדימה, עורף ארוך. רגל מתוחה. עוד 4. יפ. עוד 3. מבט לקרקע. מבט ליד למעלה. יפ. עוד 1. יפ. להוריד. את אותה רגל ימין אני לוקחת אחורה באוויר. תחזיקו אותה באוויר. אז יש לי פירמידה ואליי לבטן. פירמידה ואליי לבטן. שימו לב שאתם לא מחליקות. אוקיי? הרצפה זה יותר נוח נראה לי. עקב אחורי שואף לקרקע. ברך אל הבטן. אוקיי? פורמור. לדחוף את הרצפה. לנשום, קשה לי, אני נחה. עוד פעמיים. עוד 1. הפ. להחזיק אליכם את הברך. בסדר? טוויסט קטן, חזרה. טוויסט שמאלה וחזרה. קצת כוח, מבפנים. תנו לי מהפופיק. פעמיים. עוד 1. להחזיר את ימין אחורה. לקחת את שמאל אליכם. מתיחה. פתחנו. אליי קדימה. פתחנו. אליי קדימה. עוד 4. אתם נושמות? הפ. עוד 1. הפ. יד. רגל שמאל, אחורה באוויר. אל הבטן. פירמידה גבוהה. אל
אל הבטן, לעגל את הגב טיפה, לאסוף את הפופיק פנימה. יש לי עוד 6. מה עם הפופיק? 5. עוד 4. 3. 2. עוד 1. להחזיק אליכם, דרך אליכם. טוויסט קטן, חזרה. טוויסט קטן, חזרה עם מעגל, כן? טוויסט. חזרה. טוויסט. אחרון. היפ. חזרה. לכפוף את הברכיים רגע. אחורה. ניטור קטן. And roll up. עבדתם. לשחרר כתפיים. לשחרר. יד יד. קצת עובדים, אמרתי. כמו פילאטיס כזה. וכזה קצת עובדים, קצת נחים. בסדר? לפתוח שתי ידיים מאחורי הגב. מתאים בדיוק להיום. לנשום, להוריד דופק. אני פותחת, כן? ארוך, ארוך, ארוך. יאללה, הפוך. חזק, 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 חזק. שחרר צוואר. לעלות למעלה. סיבובי אגן. גם מזה אני מזיע. נכון? יופי, צד שני. מי שמתאמנת איתי, סמנו לי. גם אם אני לא מכירה אתכם. מיש. שאיפה. אני רוצה עוד 3 פעמים roll down, roll up. אני מגיעה למטה. יש. אני מכופפת את ברך ימין. פותחת את יד שמאל חזק. משחררת. מחליפה את הברכיים. פותחת את הצד השני. משחררת. roll up. חוליה אחת חוליה. עד למעלה ראש עולה אחרון. בואו ניתן עוד פעמיים כאלה. רילקס. להפריד בין החוליות. יש. לקפוף את ברך ימין. לפתוח את יד שמאל. להחליף. לקפוף את שמאל. לפתוח את ימין. חזרה. ישר שתי רגליים. And roll up. Last time. יאללה, let's go. סנטר. חוליה אחת חוליה. ברך ימין. יד שמאל. החזרתי. ברך שמאל. יד ימין. החזרתי. roll up. יש. תרגיל בלנס אחרון פה לפני שאני ארד למטה. לקפוף רגל אחת. זאת ישרה הצידה, כתפיים נמוכות רחוקות מהאוזניים. להעריך את הבטן ולא לעמוד במצב מקומר. לאסוף קצת את הפופיק מצד שני, השרעפת רגועה. לא לחנוק את הנשימה. צלעות משוחררות, שרעפת, פופיק קצת בפנים, סוגרים מעלה. יש לי בלנס. אני טיפה יורדת הצידה, מרימה את הרגל כמה שאני יכולה, וחוזרת חזרה. מזרום זה פחות נוח. יאללה, יש לנו 6 כאלה. מנסה לתת המשכיות של הרגל הצידה, עם הגב והידיים והראש. אני מתרכזת לא טוב. עוד פעמיים, let's go. מפה, מפה, מפה. הכל מהליבה שלנו. כמובן עם השרירים, אבל עוד קצת. עוד פעם אחת, תחזיקו שם. להחזיק כמה שאתם יכולות. ארוך, מתוח, מתוח, מתוח. רגל ישרה, גוף מתוח. לאסוף. 4, 3, 2, 1. ולשחרר, מייצבים. שרירי ברכיים. סביב הברכיים. ירך, הכל עובד. רגל שנייה. Let's go. ויורדים. טוב, קדימה.
לנשום. יופי, יאללה, עוד 5 חזרות. לנשוף. ארוך, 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 וגבוה כמה שאני יכולה. עוד 3 חזרות. let's go. תמשיכו. תמשיכו, תמשיכו. פעמיים. עוד אחד. בסוף פופיק, ונחזיק את הכל. מייצבים, ברכיים, כל מה שזז לי, להרגיש את הגוף חזק, חזק, ארוך, עוד 4, 3, 2, תשחרר. עקב לטוסיק, לא משנה איזה רגל, גלגול אגן לאחור. בסוף נעשה מתחות, רגל שנייה. יש לנו עוד כמה תרגילים טובים. מקווה שאתם לא ממהרות היום, או לוקחות את השיעור בכיף, באיזי. יאללה, ירדנו למטה. אוקיי? אני אוריד את המצלמה, שתראו אותי טוב. אני רוצה לכם בעמידת 6. הופה. יופי, היוש. סמנו משהו, תכתבו, מה קורה, מה נשמע? יאללה, עמידת 6. יש? בהרגשה שלי בעמידת 6 אני כל הזמן דוחפת את הרצפה. אני אף פעם לא שוקעת עם השכמות ועם הגב העליון. עורף ארוך. מכאן אני רוצה רק כימור של הגב. וליישר. ליישר ולהחזיר להמשתה טבעית. לקמה. ראש פנימה. ולהחזיר. תנו לי עוד 4. דחוף את הרצפה. שאיפה נשיפה בכימור.
הצידה בזהירות. מרפק לברך. ארוך, מתוח, פוינט. חזרה ולהחליף. בסדר? יד ואותה רגל. לפתוח. מרפק לברך, לדחוף את המותן התחתון, לאסוף פופיק פנימה, להחזיר חזרה למרכז ולרדת. יאללה, לא טיפה. רגל גבוהה ארוכה. לא למהר. יאללה, עוד פעם אחת לכל כיוון. ארוך, ארוך, ארוך. אחרון. וחזרה. טוב, תוסיף למעלה עכשיו. לא להקיבי, ישבן גבוה. למתוח כמה שאפשר. בואו ניקח ברך אחת אלינו. אני מכניסה את המתיחות קצת כאן באמצע, כי לא צריך לעשות את הכל בבת אחת בסוף. אני יודעת שחלק כאן לא תברוח לי, אז אני לא נותנת לכם את האופציה. לא הרבה מתיחות, סליחה. בטיפה. בעזרת הידיים להחליף את הרגליים. תמיד אפשר לתפוף את האחורית, זה יותר קל. בסדר? אנחנו נכנסות עכשיו קצת בטן, לא ממש קצת, אבל בטן, ואז עוד קצת עבודת רגליים. יאללה. ישיבה. roll down, לאט לאט, רגליים נשארות, עד למטה, חוליה אחרי חוליה, שאיפה לקחתי, נשיפה, תראו, עד למעלה, רגל אחת באה אליי, חזרה, פופיק פנימה, גלגול הגן לאחור, חוליה אחרי חוליה, שאיפה, נשיפה, סוגרים, רגל שנייה באה אליי, לבלום לאט לאט, גם כשהיא יורדת, עד למטה, תמשיכו, מי שקשה לה לעלות מלפנים יכולה לעלות מהצד, זה הרבה יותר קל, מהצד של אותה רגל, כן? עשיתי קצת בלבול, אוקיי? אבל מי שיכולה לעלות פרונטלית, בבקשה, מפה פופיק חזק, יאללה, עוד 4, סך הכל עוד 4, לאט, בתרגיל הזה כמה שיותר לאט, יותר עמוק, זה עבודה יותר טובה, כתפיים רחוקות מהאוזניים, גב קצת מקומר, פופיק לתוך הגב, זאת העבודה. יאללה, עוד פעמיים. Maybe I didn't treat you אחרון. quite as good as I should have. Maybe I להחזיק. didn't love you. לסוף סוגרים, גב ארוך וישר. יפ, ידיים. זה מוזר זה ללמד ככה, שאף אחד לא פה איתי, גם כשהבנות לא איתי, זה עוד יותר קשה. בטן לפי, מי שקשה לה עם הגב יכולה טיפה להתיישב, אוקיי? עם הגב קדימה להוריד רגל אחת. בסדר? 90 מעלות, עוד 8, 7, 6, בטן, חזקה. הפ, אם אפשר, אליכם. אם לא, כפוף. להחזיק במתיחה. מי שיכולה כאן, אני נותנת מודיפיקציות, כל אחת יכולה לבחור לעצמה. להחזיק רגליים וגב ישר, ואם לא, לתפוס, ואם לא, לכפוף. אבל אני רוצה שתתיישרו כמה שיותר עם הגב. עוד 4, 3, 2, ולנוח. גלגול הגן לפנים ולאחור. אני מלחצקת כדי שנספיק כמה שיותר, בסדר? גלגול הגן לפנים ולאחור. תפות אותי? גלגול הגן הרמת הגן וגב כלפי מעלה, חוליה אחרי חוליה עד למטה. עוד 4 כאלה ואתן נשארות למעלה.
פה זה קצת שונה מהרמה הסטרייט כלפי מעלה. אני רוצה כאן יותר עבודה של פתיחה בחוליות. אוקיי, אני מגלגל את הגן לאחור, מנתקת חוליה אחר חוליה ועולה כלפי מעלה, וגם הירידה היא זהה מהחוליות העליונות, ובסוף רק את האגן משתחרר. עוד פעם אחת נשארים למעלה. תחזיקו. רגל רגל מיישרות במקביל לברכיים. זה אומר, אני מסתכלת קדימה, מוודא ששתי הברכיים שלי באותו קו. טוסיק חזק כלפי מעלה. לא יורד. עוד. עבודת יריחה עם ישבנים, פנים ירך. כל הרגל עובדת נהדר כאן. גב עובד. בטן. טיפה. מה שחשוב כאן לדאוג שהישבן לא נוחת, והברכיים מקבילות כל הזמן. לנשום. בואו ניתן עוד 8. ישבן גבוה. עוד 4, לאט לאט. קשה לי, אני נחה, עושה ברק. עוד 1 לכל צד. ולאט לאט חוליה אחר חוליה. יורדת, מקרבת שתי ברכיים. לגלגל הגן. בצד אחד. יופי, עוד קצת. לנשום. מעולה. ממשיכות, שאיפה, ידיים מעבר לראש. נשיפה, אני עולה עם הפה לגוף העליון, פותחת לכיסוף. יפ. חוזרת חזרה, מכופפת. Let's go. שאיפה, נשיפה. עולה הכי גבוה שאני יכולה עם הפה לגוף העליון. רגליים נשארות, פיסוק. תמשיכו. עבודת בטן איטית צריכה לשים דגש על הבפנוכו, על השרירים העמוקים שלי, לא רק על השרירים החיצוניים שרואים בעיניים. כל מה שקורה בתוך הבטן, לפנים, בתוך קרקעית האגן, שקרוב יותר לגב. תתעמקו. גם למי שבא לפמפם את העבודה, איזי, זה בשיעור אחר. הפעם אנחנו צריכים עבודה של עומק, אוקיי? עוד 4 חזרות. וזאת עבודה לא פחות חשובה ולפעמים יותר מהעבודה האינטנסיבית. עוד 1. אוהבים מחכים שם. מחזיקים. הכי גבוה שלי. ולשחרר. ידיים בצדי הגוף. אנחנו ממשיכות עוד קצת. ברכיים ל-90 מעלות. ידיים אפשר לפתוח טיפה לצדדים. אני מורידה ברכיים לצד אחד. חוזרת למרכז. ברכיים ל-90 מעלות. אוקיי? מייצבת את עמוד השדרה. ומנסה להדביק כף תחתון לקרקע. לא מקרבת ולא מרחיקה כרגע את הברכיים. שומרת על הגב כמה שיותר צמוד. גם על הראש, על העורף. עכשיו בואו ננסה להקשות. אז נוריד את צד אחד, ניישר את הרגליים, מנוף ארוך. נקפוף ונחזור. נוריד את צד אחד. ניישר. נקפוף. לא קרה עדיין. אתם לא רואות אותי, תמשיכו. קו חשמל פה. פלטה. תודה רבה. עוד פעם אחת לכל כיוון. מוזר. יאללה. אחרון לצד אחד. הופ. צד שני. ולשחרר. יופי, לפתוח קצת ברכיים. להתארך, ליישר רגליים.
עוד קצת, תחזיקו מעמד, שתי ברכיים עם הבטן, אנחנו ניכנס ל-100, ידיים דוחפות חזק כלפי מטה, שאיפה, נשיפה, 5 שאיפות, 5 נשימות. רגליים עמוקות, גוף גבוה, פופיק ויורדים. אנחנו נעשה את זה עוד פעמיים, אתם יכולות קצת יותר מהר וכמה שיותר גבוה. Let's go. פופיק, פופיק לגב, חזק. ויורדים. פעם אחרונה, מאמץ מרבי בתרגיל הזה. Let's go. רגליים ארוכות. כמה שאפשר. כן, הייתה הפסקת חשמל. לא, זה עדיין ממשיך, נכון? שלא יהיה... רואים אותי, נכון? עוד טיפה, שלא יהיה מצב שאני מדברת לעצמי. עוד 4 חזרות, להדביק את הפופיק לגב, לגלגל את האגן, להרים חזה כמה שאפשר, ואז לרדת. בסדר? סמנו לי שהכל טוב ושאני לא מדברת לעצמי. עוד פעמיים, כי הייתה הפסקת חשמל. עוד פעם אחת, לעלות כלפי מעלה. יש? לא? נפנוף? משהו? שאני לא מדברת לעצמי? יש מצב בזה. תקשורת, תחזיקו אחרון כלפי מעלה. להחזיק את האגן באוויר. פלג גוף עליון. חזק למעלה. ולשחרר. מישהו סימן לי שרואים אותי עדיין? לא? כלום? יופי. זה נחמד לדבר. כן, רואים? סבבה. תרגיל אחרון, פלן קומות, אני איתכם. Let's go! מוכנות? דקה עבודה, לא קשה. יאללה. פלן קומות, להחזיק, עורף ארוך. פתחתי, להניח את העמל, לפתוח צד אחד. להרים אוטן כלפי מעלה, חזרה אליי לאמצע. צד שני, לפתוח, לדחוף טיפה את המוטן כלפי מעלה, וחזרה למרכז. יאללה. לפתוח, לדחוף מוטן, וחזרה לאמצע. יפ. לדחוף מוטן. בואו ניתן עוד פעם אחת לכל צד ואז נחזיק באמצע. מוטן דוחף מלמטה. יפ. ולאמצע. ורק פה לנסוע קדימה ואחורה. להעתיק את משקל הגוף. יותר על המים הסוגרים שלי, זוכרות? מבפנים הכל. עוד 4. מה?
לילה טוב.